כוכבי הערב, משחק הפנטזי של ליגת ווינרסל. שבע להתקפה. ג'י-פי טוקוטו מאיימת מהטווח הזה, אבל הנה הדעייה הראשונה של ג'י-פי טוקוטו. ראית איך הוא נכנס לקו המסירה, מי זה שם, סטיבנס, לא? לא, יש לה כבר שישה. יכול להיות דבר כזה. הוא הקבוצה שמאבדת את הכי הרבה כדורים בליגה. אז אתה יודע, הרפתקאות, הרפתקאות. כדי שיגיע טרי למאני טיים, הוא יזדקק לו שם בטוח. טוקוטו, חצי מרחק. זריקה שתמיד נראית יותר קלה ממה שהיא בפועל, אבל טוקוטו מתקן בעצמו. הרבה זמן עוד לשחק כאן, ברטימור לזלמנסון, יש לו את טוקוטו, ושם נוח לו מאוד. ג'י-פי טוקוטו, אולי זה איזה משחק חזרה לחיים בהתקפה, יש לו כבר 11 נקודות, אבל הוא מעדיף למצוא את גיל בני עכשיו. טוקוטו עם עוד שתיים, אז זה הערב של ג'י-פי טוקוטו. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל